הכעס היא מידה רעה, וכאשר הגרב מחולה הגוף, וכן הכעס מחולה הנפש, ואמרו רבותינו, כל הכועס, כל מיני גהנם שולטים בו, שנאמר, בעשר כעס מליפך, והעבר רעה מבשרך, ואין רעה אלא גהנם, שנאמר, כל פועל אדוני למענהו, וגם רשע ליום רעה. ולא עוד אלא שתחתוניות שולטים בו, שנאמר, ונתן אדוני לך שם לב רוגז וחיליון עיניים ודאבון נפש. איזה דבר שמחלה העיניים ומדאיב את הנפש, ואומר זה תחתוניות. ועוד אמרו רבותינו, כל הכועס אפילו השכינה אינה חשובה כנגדו, שנאמר, רשע כגובה אפו בא לדרוש, אין אלוהים כל מזימותיו. ואף משכח תלמודו ומוסיף טיפשות, שנאמר, כי כעס בחק כסילים ינוח. וכתיב, וכסיל לא יבין, וכתיב, וכסיל יפרוש איבלת. ובידוע שעוונותיו מרובין מזכויותיו, שנאמר, הוא בעל חמה רב פשע, ועונשו גדול מאוד, שנאמר, גדל חמה נושא עונש. ואתה רואה בני אדם כשהם כועסים ומחזיקים בכעסן, אינן משימים ליבן על מה שעושים, ועושים הרבה עניינים בכעסן, מה שלא היו עושים בלא הכעס. כי הכעס מוציא שכלו של אדם מקרבו, עד שמרבה דברי הכעס, ונכנס במחלוקת וקנטורים. לכן אי אפשר שינצל הכעסן מחטאים גדולים. וכן אמר אליהו לרב יהודה, לא תרתח ולא תחטא. ואמרו בשלושה דברים ניכר האדם, האחד מהם בכעסו. כי בעת הכעס אדם ניכר, אם מתגבר כעסו על חוכמתו, ועושה עניינים בעת הכעס בלא הנהגת החוכמה, בזה ניכר כעסו. אם תתגבר חוכמתו על כעסו, ולא ידבר ולא יעשה מעשה מחמת הכעס, מה שלא היה עושה בלא הכעס, בזה ניכר חוכמתו. ואמר החכם, שלושה הקדוש ברוך הוא אוהבן, ואחד מהן מי שאינו כועס. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לא הקפדן מלמד, כי מרוב כעסו התלמידים יראים ממנו לשאול ספקותיהם, פן יכעס עליהם, ואפילו אם שואלים, אין לו לב לפרש לתלמידיו כל הצורך, וגם ישיב להם דרך הכעס, ומתוך כך לא יבינו. והתלמידים אפילו שרבן כועס עליהם ישאלו וידקדקו, ולא יחושו על הכעס, ולא יריבו עם רבן, ועליהם דרשו רבותינו, ומצפיים יוציא ריב. כל הכועס עליו רבו פעם אחת ושתיים ושותק, זוכה להבין בין דיני ממונות ודיני נפשות, ואמר חכם, אמר מור במסכת ברכות, אין לך קשה יותר מדיני ממונות ודיני נפשות. הכעסן אין לו חן בעיני הבריות, והוא שנו בעיניהם, ומתוך כך אין מעשיו מקובלים בעיני הבריות, ואפילו אם יש בידו תורה ומעשים טובים, אין העולם למדין ממנו. הכעסן הוא כבד על בני ביתו, השומעים תמיד כעסו ותלונתו,
וקרוב הדבר לו לבוא לידי תקלה. מפני שמטיל אימה יתרה, כמו ההוא מעשה דרבי חנינה בן גמליאל, אשר ביקשו בני ביתו להאכילו איבר מן החי, והכעסן אינו מעביר על מידותיו ואינו מוכל, אך הוא נוקם ונותר תמיד. הכעס מביא לידי מחלוקת. כשהוא כועס עם חבריו, יריבו עמו והוא עמהם, וכשיש מחלוקת, יש קנאה ושנאה, וכבר ידעת רעות המחלוקת, כאשר התבהר בשער המחלוקת. הכעס מונע לב האדם מכל הטובות, כי כשאדם כועס אין לו לב לרחם על העניים, והשם יתברך נאמר, ברוגז רחם תזכור. וזה רחוק מאוד מדרכי בשר ודם, הכעס מבטל כוונת לב האדם בתפילה, ואין שכינה שורה מתוך הכעס. כל כעסן לא יהיה חכם גדול, כי הכעס מבריח מליבו חוכמתו, שלא יוכל לענות כהוגן, ולא יוכיח כהוגן, וכל דבריו לא בהשכל. הכעסן מונע ממנו מוסרים ותוכחות, כי אין אדם רשאי לגלות לו טעויותיו בדרכיו המכוערים, כי כל אדם יפחד ממנו להגיד לו ענייניו, כי הוא ירגז עליהם, ואפילו אם יוכיח אותו, שום אדם לא יקבל ממנו מתוך הכעס. לכן כללו של דבר אין הכעסן מקבל שום מידה טובה אם לא יסיר מליבו הכעס. כמו שאין הכעסן מקבל תוכחה מאחרים, כך אינו יכול להוכיח את אחרים, כי התורה אמרה הוכיח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא, בתחילה תוכיח אותו בנחת ובסתר, ותאמר לו בלשון רכה ותחנונים, כי לטובתו אתה אומר לו, ואז לא תקבל עליו חטא. אבל אם תוכיח את חברך מתחילה בכל רעש ובזעם ותבייש אותו, אז תקבל עליו חטא. ואותו חבר לא יקבל תוכחה ממך, כי כן דרך בני אדם, כשאדם בא על חברו בחוזקה, אז חברו מתקשה כנגדו ולא יקנה תחתיו. ועל זה אמר החכם, דברי חכמים בנחת נשמעים, וכבר ידעת מהילל ושמי, שאמרו אותן השלושה גרים, קפדנותו של שמי ביקשה לתורדנו מן העולם, ענוונתנותו של הלל כרבנו תחת כנפי השכינה. הלל מרוב ענווה שהייתה בו לא היה אדם יכול להכעיסו, כי המונע עצמו מן הכעס קונה מידת ענווה והרחמנות, כי מחרון אף יהיה מידת האכזריות, כמו שכתוב, בחרה אפי והרקתי אתכם וכו', וכן לעולם אצל חרון אף כתוב הנקמה, וחרה אף אדוני בכם ועצר את השמיים ולא ימתה והאדמה לא תיתן את יבולה. הכעס גורם עזות לאדם, ומחמת הכעס לא יקנה וגם לא יודע לאמת, ואמר החכם, כשתרצה לחבר עם אדם הכיסאו, ואם יודע לך האמת בשעת כעסם, מתחבר לו, ואם לאו, עזוב אותו. הכעס מביא לידי טעות, מי לנו גדול ממשה רבנו עליו השלום, שכעס בשלושה מקומות הוא בא לכלל טעות, כמו שנאמר, ויקצוף על אלעזר ועל איתמר, בכתיב, מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש? ונאמר שמעונה המרים, וכתוב ויח את הסלע, וכתוב ויקצוף משה על פיקודי החיל, וכתוב ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה, זאת חוקת התורה, מלמד שנשתכחה הלכה ממשה. ואתה הבן, אם כך הגיע למשה רבנו עליו השלום,
מה יגיע לכסילים הכועסים. ולכך אמר שלמה, אל תבהל ברורך לכעוס. והיזהר בה מאוד שלא תעשה שום קלקול מתוך כעסך, כי אמרו רבותינו, המקרע בגדה והמפזר מעותיו והמשבר כלים בחמתו, יהיו בעיניך כאילו עובד עבודה זרה, שכך אמונתו של היצר הרע. היום אומר לו עשה כך, ולמחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו עבוד עבודה זרה, והולך ועושה. ובעבור כן כתיב, לא יהיה בך אל זר. ואיזה אל זר שהוא בקרבו של אדם, ואומר זה יצר הרע. ראה איך היצר הרע מתגבר בעת הכעס, ואמר רבי, ארבע מידות בדעות, נוח לכעוס ונוח לרצות, יצא שכרו בפסדו. קשה לכעוס וקשה לרצות, יצא הפסדו בשכרו. קשה לכעוס ונוח לרצות, חסיד. נוח לכעוס וקשה לרצות, רשע. ואלו ארבע מידות נאמרים נגד הצדיק, כשהוא כועס על הטובים או בנייני העולם, אבל קשה לכעוס על עושה עבירות ונוח להם, זו מידה רעה שמתרצה לרשעים, וכל שכן מי שנוח לכעוס על הצדיקים, וקשה לכעוס על הרשעים, ונוח לרצות לרשעים וקשה לרצות לצדיקים, זהו רשע גמור. אף על פי שהכעס מידה רעה מאוד, מכל מקום צריך אדם להנהיג עצמו בקצת העיתים במידת הכעס, כגון לייסר הרשעים ולהטיל אימה על בני ביתו ולזרוק מוראו בתלמידים, וכשכועס על הרשעים ישקול כעסו, לפי שאמר משה רבנו עליו השלום על ראובן וגד, תרבות אנשים חטאים, לכל בן בנו נעשה כהן נפסילים. ואף על פי שלשם שמיים כעס, הכל צריך מידה בכל דרכיו של אדם, ויראה איך יעשה המצוות בין בכעסו בין בצוחקו. אדם שיש בו מידת הכעס ומכריח את מיתתו ומנהגו כאילו אינו מבעלי הכעס, עליו נאמר, טוב ערך אפיים מגיבור, ומושל ברוחו מלוקד עיר, וערך אפיים הוא מ-13 מידות הנאמרים בבורא יתברך. אמר החכם, מי שכעסו בו במחשבה, תיראה עליו הישוב והאדר, ומי שכעסו עליו שלא במחשבה, תיראה עליו השטות. עוד אמר חכם, מי שכעסו ורוגזו אמיץ, אינו רחוק מן המשוגעים, ומי שרגיל בכעס, חייו אינם חיים ואינו שמח לעולם, וכוון שאינו שמח, אינו מקבל מאורעותיו באהבה ובשמחה, ואינו מצדיק עליו את הדין, ואינו יכול לעבוד את השם יתברך בשמחה. כשאדם שרוי בתענית, או כשהוא בשום צרה, אז הכעס מאוד בליבו, לכן בזמנים האלו צריך להיזהר ביותר שלא יכעס. השתיקה מבטלת הכעס, וגם קול נמוך מבטל הכעס, לכן יראה האדם שכשהכעסו מתגבר עליו שישתוק, או ידבר בנחת, ולא ירים קולו בכעסו, כי המגביה קולו בשעת כעסו, אז יתעורר הכעס, אבל קול נמוך והשתיקה משתיקים הכעס. וגם לא יראה בפניו של אדם שכועס עליו, אלא ידבר עמו בלא ראיית פניו, ואז יבריח הכעס מליבו, ודע כי גמר שכל של אדם הוא שימשול על כעס, כמו שנאמר שכל אדם העריך פה. הכעס נוטה מאוד אל הגאווה, ואין הכועס נמלט מן הגאווה, וכבר ידעת רעות הגאווה. וראוי לאדם שירחיק מן הכעס
ואפילו בדבר שראוי לכעוס עליו, יעצור את הרוח ולא יכעס. וכן צריך בעל הכעס לעשות מתחילה כשיעלה בדעתו שלא יכעס. צריך שלא ירגיש כלל, אפילו הוכה וכולל, לא ירגז ולא יחוש, וזה דבר ברור, מישהו קפדן הרבה, יותר נוח לו שלא ירגיש כלל. ישתוק ויעצור רוחו לגמרי, ממה שיכעס מעט, כי זה אי אפשר לכעסן לעשות. כי אם יימשך בליבו מעט מן הכעס, לבסוף יכעס הרבה, ומי שרוצה לעצור רוחו מן הכעס ורוצה להטיל אימה על בני ביתו, ואם הוא פרנס ורוצה לכעוס על הציבור שיחזרו למוטב, כיצד יעשה? יראה עצמו בפנים כשהוא כועס כדי להסירם, ותהיה דעתו מיושבת עליו בינו ובין עצמו, כאדם שהוא מדמה שהוא כועס בשעת כעסו ואינו כועס. וכשהוא מראה כעסו, ייזהר עליו שלא יעשה כן שיש לו אורחים עניים, כי הם סבורים שהוא כועס עליהם, לכן יראה עצמו שמח בפניהם. ציוו חכמים להתרחק מן הכעס, עד שינהג עצמו שלא ירגיש אפילו בדברים המכעיסים אותו, עד שיעקור הכעס מליבו, וזהו דרך טובה. ודרך צדיקים הם נעלבים ולא עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, ושמחים בייסורים, ועליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.